שלום רב חברות וחברים שלי, ברוכים הבאים לעוד פרק ברוק קלאסי בערוצים נפרדים. שמי נועם רפפורט, והיום אני אקח אתכם לעוד קלאסיקת רוק, והפעם מתוך התקליט הזה. כן, כן. סטילי דן, משנת 1972, האלבום נקרא Can't Buy a Thrill. ומה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נצא לקלאסיקה מתוך התקליט הזה. זה השיר שפותח אותו, הוא נקרא Do It Again, ובואו נצא לדרך עם הדבר הנהדר הזה, ואני אסביר לכם מה קורה תוך כדי השיר. פתיחה מאוד לטינית. עכשיו שימו לב. אני אשמע לכם את זה עוד פעם, את הפתיחה הזו, אבל רק עם כלי הקשה. אתם תשמעו פה קונגס, וגם תשמעו כלי הקשה בשם גוארו. זה הולך כך. Oh yeah. הנה הבאס של וולטר בייקר. איזה יופי. שימו לב עכשיו. הנה הגיטרה של דני דיאס. סגנון מאוד ג'זי. קבלו את הזמר. In the morning you go gunning for the man who stole your water. לפני שנמשיך עם דונלד פייגן, שהוא הקלידן פה, זו הפעם הראשונה שהוא בכלל שר סולו בהקלטה. הוא לא החשיב את עצמו בכלל כזמר אז, וזה נשמע למעשה שהוא כאילו היה שנים באולפנים מול מיקרופון. הזמר הראשי בלהקה היה אז דויד פלמר, אבל כמובן שמכאן ואילך דווקא קולו של דונלד פייגן יהפוך להיות הקול הברור בשירים של סטילי דן. Then you fight till he is done, but they catch you at the border. And by your feet, but the hangman isn't hanging, and they put you. שימו לב, סנטר וורליצר, סנטר חשמלי וורליצר ברקע. איזה גרוב יש ללהקה הזאת. When you know she's no high climber, then you find your only friend in a room with your two-timer. And יש פה סולואים שלא שומעים בתקליט. איזה יופי. you'll be on your knees tomorrow. Here you go back, Jack, do it again. We'll turn it round and round you go. הופה. סיטר חשמלי. עכשיו, לפני שנמשיך עם הסיטר החשמלי, אני רוצה להסביר לכם שדונלד פייגן ווולטר בייקר שכתבו את השיר הזה, הם רצו בהתחלה סיטר אמיתי, שכל הזמן התנגן ברקע כמו זה דרון, כזה צליל ארוך, אבל הם לא השיגו אז סיטר רגיל, והסתפקו בסיטר חשמלי שדני דיאס ניגן אותו באולפן, ויש לציין שהבחור מעולם לא ניגן בכלי הזה לפני כן, אבל הוא הצליח מיד להתגבר על זה, והסולו פה זה סולו לפנתיאון.
ודרך אגב, אני חייב להגיד שסטילי דן הרי ידועה בחוסר הפשרות שלה, ברצון למצוא את הצליל המושלם, אבל פה, במקרה של הסיטר החשמלי, הם נאלצו להתפשר, וזה בהחלט רגע נדיר אצל סטילי דן. יש עליו אפקט של מין פלנג'ר כזה עדין. שומעים את האפקט? אני אוסיף בס. טוב, הפעם מדובר בסולו של קלידים שדונלד פייגן ניגן את זה, ובעטיפה של התקליט הזה, Can't Buy a Thrill, כן, הנה זה פה, כתוב שהוא מניגן בפלסטיק אורגן. מה זה פלסטיק אורגן? ובכן, מדובר בכלל באורגן מדגם ימאה YC30, ורק בעטיפה כמובן לא כתבו את השם של הקלידים, אבל זה היה סוג של אורגן שבא גם עם ידית כזה לפיץ', כלומר להזזת הגובה של הצליל, בגלל זה אתם שומעים כל מיני קפיצות בצליל. דרך אגב, אם אתם אספני תקליטים, התקליט הזה של סטילי דן יצא גם בגרסה קוואדרופונית בזמנו, כלומר סראונד ל4 רמקולים, ושם השיר הזה מגיע עם סולו של אורגן כזה, אבל אחר לגמרי, כלומר טייק שונה באולפן. אז תחפשו את התקליט ותשמיעו אותו לעצמכם ולחברים כמובן. You swear and kick in Vegas that you're not a gambling man. Then you'll find you're back in Vegas. הסולו הזה, בקושי שומעים את זה בתקליט. אם בכלל. In the land of milk and honey, you must put them on the table. Yeah, you go back, Jack, do it again. We'll turn it round and מעניין לשמוע את זה ככה, go נכון? back, Jack, do it again. Yeah. אתם רוצים עוד קצת מהסולו הזה של הגיטרה? גם אני. וולטר בקר משחרר את עצמו עם הבאס קצת. עכשיו בתקליט השיר מתפייד, כלומר פייד אאוט, אבל פה במלוא הדרו. להקת סטילי דן בתחילת דרכה מביאה להיט נהדר. ומעניין מה יהיה השיר הבא שאני אביא לכם בפרק בערוץ היוטיוב הזה שלי. אז תמשיכו לעקוב בערוץ הזה, בפייסבוק שלי, באתר שלי נועם רפפורט, ואנחנו נתראה בפרק הבא. אז להתראות בינתיים. ביי!